בכנות שאני מרגישה כמו כלב שזרקו לו עצם, כי הרפורמה המשפטית שהייתה כל כך חשובה לא נשארה על השולחן, והדבר שהיה חשוב בעיניי זה לדאוג לשינוי מתווה הוועדה למינוי שופטים, שברור היום שאף אחד לא ייגע בה, ולכן כל מה שיש פה זה לאחר שגילינו שרון דרמר נשלח לדבר עם אהרון ברק ובמצוותו של ראש הממשלה ולהגיע להסכמות. כשלעצמי אני די מתביישת מהעובדה שבממשלה שאני חברת קואליציה שמתקפת ומגבה את הממשלה הזו, מישהו חושב שצריך לשלוח מישהו לאהרון ברק, שאם הוא היה יודע את גדר סמכויותיו לא היינו מגיעים לפגיעה כזו קשה באמון הציבור במערכת בגץ. זה באופן כללי, ולכן שאף אחד לא יספר לכם פה לא על הפיכה משטרית ולא על שום דבר שדומה לזה. הדבר הזה זה קצה קצה, ספיח של הספיח של הרפורמה. קצת מבייש שאנחנו עושים את זה רק כדי שנוכל לומר לציבור שעשינו משהו. אני לא בעד להגיד שעשינו משהו, אני בעד להגיד שעשינו משהו טוב, ולכן פה אנחנו באמת בזרזיף זרזיף של הרפורמה. בואו נשים את זה לשולחן. באשר להצעת החוק, באשר להצעת החוק המוצעת, שנייה אחת, באשר להצעת החוק המוצעת בנוסחה, תלי, אבל זה שווה את הקרע בציבור. תנו לי להשלים, אני לא מתווכחת איתך, אני בדברי פתיחה, בדיוק. באשר להצעת החוק המוצעת, בכל הכבוד כמובן, אני מזכירה את סעיף 15 לחוק יסוד השפיטה, שמקנה לבג"ץ סמכויות רבות למען הצדק, וכך נכון. אבל הסעיף הזה שבא בעצם לתת פתרון להתערבות בג"ץ בהחלטות מינויים של הממשלה, הוא סעיף נכון, אבל הנוסח כאן הוא דרקוני בהרחבתו, ואני מציעה לתקן אותו כך שבג"ץ לא יוכל להתערב בהחלטות של ראש ממשלה וממשלה שמקבלות את אישור הכנסת. רק רגע, שמקבלות את אישור הכנסת, כי אז המשמעות שהסבירות נבדקה על ידי חברי הכנסת, וזה נותן לזה תיקוף. דרך אגב, זה יוביל לכך בממשלה דיקטטורית, זה יוביל לכך שאי אפשר יהיה להתערב לדוגמה במינויים. ואני אציע את נבחר הציבור, להוריד מנוסח הסעיף, כי אני אומרת את זה בזהירות הראויה, חייבים להשאיר לאזרח את היכולת לפנות ולעתור כנגד החלטות רשויות מקומיות, כי עם כל הכבוד אני לא מגינה בצורה כזו על שיקול דעת של ראש רשות. בכל הכבוד.